אני גדלתי בבית של חלשים. אני כרגע, אני אגיד לך את האמת, דני, מורה בבית ספר לילדים כיתה ג' ד' ה' ו', ואני מעביר הרצאות והדרכות בכל רחבי הארץ. לא לעצמי אני דורש. אני עומד על הרגליים באופן חזק, אני ברוך השם בריא, עשיר, עיניים, שיניים, ידיים, רגליים. אם זה היה אמא שלהם, אם זה היה אבא שלהם, תוך יום היו מעלים את הקצבה. לא אכפת פה. נכה, נכה מקבץ נדבות, לאיזה מצב הגענו. רבותיי, באתם פה מחוץ לארץ, תפיצו את זה בכל העולם, את מה שקורה פה במדינת ישראל. נכים שלא יכולים לעמוד, לא יכולים ללכת, צריכים להתלבט בין לקנות תרופות או אוכל, רבותיי. כחלון, אנחנו דורשים ממך לרדת לכאן מיד, להסתכל לכל נכה ונכה בעיניים. אני לא כספומט של הנכים, הוא עונה לנו. תגידי, הוא לא מתבייש. תגידי, אני שואל שלך, הוא לא מתבייש. כל נכה כאן שנמצא, אין נכה שלא פקדו בביתו ולקחו מטלטלים או איבדו אותו. אין נכה לא מעוגל, חברים! אין נכה לא מעוגל! שיבוא לראות פה מה הולך! למה את לא קוראת פה לסיור? למה את לא קוראת שהוא יראה את זה? הוא הולך לבקר את אמא שלו, שותה שם קפה, שיבוא לפה שר האוצר, לפה, תביא אותו, תביא אותו לכאן. אני רוצה שתענה רק על שאלה אחת. אתה כבן אדם יכול להתקיים מ-2,300 שקל לחודש? לא! התשובה היא לא! לא! גם אנחנו לא יכולים. אבא, אתה שומע אותי? דוד מזרחי לא יכול לוותר. הצעיר שגדל במשפחה קשת יום, לשני הורים נכים, החליט לעשות מעשה, עצר את החיים שלו, לקח אוהל ועבר לגור מול הכנסת. עשית את הלילה כאן? שעה לילות כבר מכאן. המאבטחים של משה כחלון, שר האוצר החברתי, לקחו לי את האוהל, נמשכתי כאן עם שמיכה, עם ההליכון של אמא שלי, עם הכרית, עם התפילין. דוד מזרחי. המאבטחים של משה כחלון, שר האוצר החברתי, לקחו לי את האוהל, נמשכתי כאן עם שמיכה, עם ההליכון של אמא שלי, עם הכרית, עם התפילין. את דוד מזרחי פגשנו בפעם הראשונה כשהיה מראשי ארגון האוהדים הקיצוני של ביתר ירושלים לפמיליה. הוא עבר מהפך והחליט להילחם באלימות ובגזענות של הארגון שבו צמח. אני בתור ילד לא קיבלתי את הזכויות ואת הכלים ואת התנאים. להורים שלי לא היה כסף לתת לי לחוגים בתור ילד כי הם נכים. והידרדרתי למקומות לא טובים. משנאת חינם הפכתי לבן אדם שדוגל באהבת חינם. לגלות סולידריות חברתית, לגלות אכפתיות כלפי החלש. יש לך חשמל! יש לך חשמל! אין, תגיד לי בבקשה! אלה אדם מוטלים פה! נכה! נכה! ידע חברתי! נכה! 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 15 שנה לא העלו את קצבת ההנחות, ושביתת הרעב של דוד מציתה מחאה ארצית. אני מזדהה עם הכאב של הנכים. אמא שלי, תסתכלו לה בעיניים, אני מכניס אתכם לבית שלי, לבית שלי עם אמא שלי. תראו את אמא שלי חורשת, אילמת, נכה. אמא שלי יכולה לעבוד? בקושי לדבר היא יכולה. מישהו יכול לחיות מזה 2,493 שקל, קצבה של 100% נכות. יש כיום במדינת ישראל 235,000 נכים. נכים היום במדינת ישראל מקבצי נדבות. אתם הנוער הישראלי, אתם הילדים הישראלים, אמורים לצאת איתנו פה למאבק. אנחנו לא נשתוק, אנחנו לא נוותר יותר, עד אשר נכה במדינת ישראל לא יקבל כ-4,800 שקל, שכר מינימום, אני לא אשתוק, אני לא אראה נכים מחפשים בקבוקים בפח ואני אשתוק, אני לא אראה נכים מקבצי נדבות. זה קצת מוזר שקצבת נכים פחות מכפול מ... שכר המינימום. כן. הנכים במדינת ישראל מצטרפים למאבק, אבל העול של דוד נשאר מיותם מול הכנסת. אנשי מאבק אלה, כולם. הוא מבקש עזרה ממי שניצח מאבק או שניים בחיים שלו. כל מאבק מתחיל בצעד הראשון. ברגע שהוא הקים אוהל, יבוא עוד אחד ועוד אחד. כבר מתקשרים עשרות אנשים. שנייה, לאט לאט יבואו מאות ואלפים והפגנות, ולאט לאט זה יקבל הד, ויהיה מאבק רציני כדי לשפר את המצב. אנחנו נקבל את הזכויות שמגיעות לנו בדם, יזע ודמעות. ייתנו לך עוד 300, 400, 500 שקל, סתמו לך את הפה לכמה שנים טובות. מה אתה מדבר? דלי, בשעתו גולדה אמרה עליכם, אתם לא היו נחמדים. אולי הוא נחמד מדי. אם עושים מאבק שלא נחמדים,
אפשר להשיג הישגים. תעצרו הכל רבותיי! נכים במדינת ישראל! 2017! מדינה יהודית! מדינה מוסרית! נכים במדינת ישראל! אבא שלי! נכה מקבץ נדבות! מה קרה? אם נצטרך נמות למען המאבק הזה. אם נצטרך אנחנו הולכים עד הסוף במאבק הזה יותר. אני לא נחמד! דודי מזרחי הוא לא נחמד! המדינה היום יש לה עודף של מיליארדים של שקלים. מן הראוי להתחיל להעביר את הכסף הזה גם לאוכלוסייה הזאת. הכיסא גלגלים של מדינת ישראל. בן אדם משותק על כיסא גלגלים יושב, אין לו מה לאכול. זה הכיסא גלגלים של אבא שלי. זה האוכל שקיבלנו מהעמותה. עזר מציון, כל יום מביאה פה אוכל. ואוכל לנו, מביאה לנו פה אוכל. מביאה פה אוכל. תראו אוכל מביאים לנו. מדינת ישראל מה עושה? נותנת לעמותות, מממנת עמותות מזון. תאכלו, קחו, הנה, קחו אוכל, נסתום לכם את הפה. אז האוכל הזה לא מספיק. כיסא גלגלים של מדינת ישראל. בן אדם משותק על כיסא גלגלים יושב, אין לו מה לאכול. זה הכיסא גלגלים של אבא שלי. זה האוכל שקיבלנו מהעמותה. עזר מציון, כל יום מביאה פה אוכל. ואוכל לנו, מביאה לנו פה אוכל. מביאה פה אוכל. תראו אוכל מביאים לנו. מדינת ישראל מה עושה? נותנת לעמותות, מממנת עמותות מזון. תאכלו, קחו, הנה, קחו אוכל, נסתום לכם את הפה. אז האוכל הזה לא מספיק. לפי מחקר של ביטוח לאומי בעשור האחרון, שיעור העוני בקרב הנכים גדל פי ארבעה. חבר'ה, תתעוררו, אתם הולכים לכיסאות, הכיסאות מחשמלים אתכם. אתם נהיים משהו אחר, אתם באים לכנסת, אתם לא מבינים מה הולך, אתם לא מבינים. אני חושבת שהממשלה הזאת הבינה שזה לא יעבור לסדר היום. אנחנו לא נוותר ולא נרפה עד שהאנשים האלה יזכו לחיות בכבוד. בהצעת החוק האחרונה של חבר הכנסת אילן גילון להשוואת קצבת הנכות לשכר מינימום, הצביעה חברת הכנסת נאוה בוקר נגד. עכשיו, מה שקרה לי בהצבעה הראשונה של אילן גילון... את לא תצביע יותר נגד? אני אמרתי את זה בריש גלי. אגב, אמרתי את זה גם בתקשורת וגם... זה מה שאנחנו רוצים. מה שאני אומרת לך... קצבה בגובה שכר מינימום. בהחלט. אנחנו רוצים... חדל דיבורי סרק. אנחנו רוצים שאת תלכי לביטן, תלכי לכל חברייך, ותזמי ותעשי את זה באופן רציני ומסודר. חד משמעית. למה חודש ורבע? דוד, לצערי, למשרד האוצר יש כלים לדחות, ובכלים האלה הוא משתמש, אבל כמה הוא יוכל למסמס את זה עוד? כמה? יש גבול. יש גבול, והגבול הזה הוא בתחילת שנחזור למושב. במקרה הזה לא מעניין אותי. לא אופוזיציה, לא קואליציה. זה לא שמאל, זה לא ימין, זה לא מרכז, זה לא דתיים, זה לא חילונים. לא ימנים, לא שמאלנים. נכה יכול להיות גם ימני, גם שמאלני, גם ערבי, גם יהודי. זה עניין קוסמופוליטי, זה עניין כללי של כל חברי הכנסת. כ-120 חברי כנסת, שנייה, כ-120 חברי כנסת, כפה אחד, תחליטו להתבגר ותחליטו להחליט. זה נכה, שורש, איזה חברתי. בעוד שבועיים צפויה ועדה הממשלתית של משרד האוצר בראשותו של פרופסור ירון זליכה לבחון את העלאת קצבאות הנכים. מזרחי ימשיך להילחם עד שזה יקרה. אני קורא לכלל עם ישראל, אני מאמין בכם. אני יודע שאתם תבואו. אל תשאירו אותי ואת ההורים שלי ואת הנכים לבד במאבק הזה. אל תיתנו לי למות פה לבד.